מה קורה אנשים? כאן נועם עם אופן גיבס ואנחנו בעוד פרק חדש של קלאש רואייל. ובפרק הזה, כמו שאתם רואים, כן, אני הגעתי למקום ראשון בטורניר של 800 אנשים, שזה 6,000 קלפים למנצח. כל יוטיוברים הגדולים היו פה, מולט, ניק, אש, מי שעשה את זה קוראים לו מונסטר די פייס, לא יודע אם שמעתם עליו. אז כן, אני ניצחתי בטורניר, ועכשיו אני אפתח אתכם את התיבה של המקום ראשון. אתם רואים, יש לי פה 3,000 יהלומים רק בשביל כל הטורנירים האלה, כי אחרי שהטורנירים האלה גמרו אני לא הולך להשתמש ביהלומים, כי אני אעשה את זה רק בשביל השבוע הטורנירים. מי שרוצה לדעת מתי יש טורנירים, זה באתר של קלאש רואייל, אתם יכולים לבדוק. אז כן, אנחנו נפתח את התיבה הזאת עוד 3, 2, 1 ו... אוקיי, 39 פעמים צריך ללחוץ. כמעט הסקתי את המקסימום של הגולד, 41,000 גולד, 251 בומברים, 266 אי ספיריץ, 267 פייר ספיריץ, 276 ארצ'רס, 287 זאפ, יפה, אני משתמש בזה, 297 מיניונור, 66 רוקט, 66 אינפרנו טאור, 72 מיני פיקה, יפה, אני משתמש בו ממש קרוב לרמה 8, אבל אני חושב שאני אקבל יותר מזה. 72 אליקסר קולקטור, עוד 16 לרמה 8, 73 פרימוס קיטיר, 73 בום טאוור, 75 מוסקיטיר, 531 קנון, אני צריך רק עוד 130 בשביל רמה 11 ואני עוד משתמש בו, זה טוב. 77 וויזארד, 545 ספיר גובלין, 78 פיירבול, 86 ג'יינט, 89 טומסדון. אוקיי, הגענו לשלב נראה לי האפיקים. אז 9 גובלין ברל, 10 מירור, נראה לי זה יכול להיות רמה 5, 10 לייטנינג, 10 פריז, זה בטוח נראה לי יכול להיות רמה 5, לא יודע, נבדוק. 803 סקלטונים, הכי הרבה נראה לי זה סקלטונים. 11 רייג', יופי, זה יכול להגיע לרמה 4. 12 פויזן, מתקרב ל-5. 12 ג'אנט סקלטון, מתקרב ל-5. 12 פרינס, נראה לי זה יכול להיות רמה 5. 147 גובלינאט, זה יכול להיות כל... גריידר היה עדיף. 13 גארס, יפה, מתקרב לרמה... 1073 נייט! יום, זה לא יכול להיות משהו אחר. 226 פורנס, פרנס, זה יכול להיות כל דבר אחר, ולמה דווקא את זה? 22 בולרים! איזה רמה הם יכולים להיות? 4 וכמעט 5, יש! למברג'ק! יש! יש, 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 למברג'ק, ויש עוד 5 קלפים. וואי, בבקשה, אוקיי. לג'נדרי 1, למברג'ק. לוג! למה לוג? לוג, קיבלתי למברג'ק ולוג! טוב, פתחתי את כל הקלפים עכשיו. אז כן, שתי לג'נדרים, יש לנו עוד 4 קלפים. עוד לבה, למה? מה שאני לא צריך. אוקיי, אוקיי, בבקשה. פרינסס. אומיין. למה עוד אייס וויזארד? אני לא אגיע לרמה 4 בחיים. אז כמה קיבלתי? לאבאונד, לוג, למברג'ק ואייס וויזארד. 4 לג'נדרים. אוקיי, יש לי עוד 2 קלפים. 35 סקלטון ארמי! וואו. וואו, זה פשוט גרוע. אוקיי, קלף אחרון. אפשר שזה יהיה משהו טוב. 150 הגריידרים תביאו לי. אומייגאד, לא מאמין כדאי. 44 פקה, נראה לי זה יכול להיות רמה 6, לא? לא, זה לא. זה ממש קרוב לרמה 6. 44 פקות. יואו. יואו. השגתי את הקלפים החדשים לפחות. לוג ולמברג'יק. עכשיו יש לי את כל הקלפים החדשים. 62,000 גולד יש לי, מה אני אעשה עם זה? אוקיי, בואו נראה מה קרוב אצלי. קנון עוד פחות מ-200 רמה 11, זאפ עוד פחות מ-800 רמה 11, אוג ריידר צריך עוד 150, אפילו לא קיבלתי אוג ריידר אחד, זה מבאס. ועוד 99 מתוך 200 מיני פקה, וואו. וואו. וואי, זה טובות טובות. אני רוצה לשדרג את הבולר, בואו נראה, נשדרג בולר. הוא יכול עוד 6 בולרים ויש לי בולר רמה 6, 5. פקה, לשדרג או לא לשדרג? לבאון, לא נראה לי לשדרג.
אני יכול לעשות פקע דאבל פרינס נראה לי רמה 5, זה יהיה אופי. אפילו שאני רואה אנשים עם דברים יותר טובים מזה. 407 פורנס מתוך 100, פרנס מתוך 100, נראה לי אני יכול לעשות אותו רמה 8, איזה מבאס זה? אני לא רוצה אותו רמה 8. מירו אני יכול לעשות, וואו, כמה דברים טובים. כי זה תיבות ממש טובות. אז ראיתי שהרבה אנשים שואלים אותי איך אני מצליח להיכנס לכל הטורנירים האלה. אז קודם כל, לא תמיד אני מצליח להיכנס בשנייה שהוא נפתח. רואים נגיד, פתאום אני רואה שזה מלא וזה פול. אז עד שזה, אני פשוט עושה ככה, לוחץ מיליון פעמים על הג'וינט עד שזה מכניס אותי. פעם אחת, בטורניר הזה של ה-6,000 קלפים שניצחתי אותו, נכנסתי בחצי שעה איחור והצלחתי לנצח בו. אז כן, אני מקווה מאוד שנהניתם מהפרק הזה. תגידו לי עוד דברים שאתם רוצים שאני אעשה עם כל הפתיחות תיבות האלה. זה היה ממש כיף, אז מקווה שנהניתם, תעשו סאבים אהבתם, ויאללה ביי.